זה השיעור האחרון שאני מוסר כאן בישיבה בשנת תשע"ד. וכאשר ניפגש בפעם הבאה בעזרת השם כבר תהיה שנה חדשה תשע"ה, אנחנו פותחים את השיעור הזה בתפילה ובתקווה תכלה שנה וקללותיה תאחר שנה וברכותיה. שנה שעברה עלינו לטובה הייתה שנה קשה שבה ידענו מלחמה וחללים, ולא רק חללי מלחמה אלא הרבה כאב, הרבה סבל בכל עיר ובכל כפר. יהי רצון שתחל שנה וברכותיה ונדע שנה של שלום ושקט ושלווה ועלייה גדולה בתורה ובעבודת השם. אז בראשית דבריי, תרם נתחיל בשיעור, אני קודם כל רוצה לאחל לכל התלמידים היקרים שאכן השנה הבאה שיהיה שנה של שמחה ונחת, שתוכלו להפנות את כל האנרגיה ואת כל הכישרון לתלמוד תורה ולעבודת השם. הסוגיה שבה אנחנו עוסקים היום זה עניין הדיומה, אבל לא הלכות של ראש השנה ויום כיפור, אלא שנת השבע הממשמשת ובא עלינו לטובה. השנה הבאה היא שנת שמיטה, ובתחילת המסכת שבה אנחנו עוסקים, מסכת מאוד קטן, אולי אחת הסוגיות המרכזיות שיש בש"ס בבלי בענייני שביעית, שהרי מסכת שביעית זכתה לירושלמי אבל לא זכתה לש"ס בבלי, והסוגיה כאן במרכות היא אחת הסוגיות המרכזיות. והנושא שבה אנחנו עוסקים היום זה העבודות האסורות והמותרות בשביעית. הרמב"ם מגדיר הגדרה בתחילת הלכות שמיטה ויובל: נאסר עלינו לעשות עבודות הארץ ועבודת האילנות. יש עבודות חקלאיות שהן עבודת הארץ, עבודות אחרות שהן עבודת האילנות, ושניהם נאסרו. אבל במשנה הראשונה במסכת זו, במסכת מלכות, למדנו משכין ליסה שלחין במועד ובשביעית, בין בכל המועד ובין בשביעית מותר להשקות שדות שדורשות השקיה. יש שדות
במקומות שונים בעולם שדי להם במקשנים, בארצות הגשומות, אבל השדות שחייבים להשקות אותם, משקיעה מלאכותית מותרה להשקות גם במועד וגם בשביעית, והגמרא אומרת, התנח במועד, כל האיסור זה רק משום תרחה ומשום פסדה החכמים הקלו. בשיעור אחרון עסקנו בהנחת היסוד בקושת הגמרא, שכל איסור מלאכה במועד איננה אלא משום תרחה. אבל בשביעית, כאשר גזירת הכתוב האסור לנו לעשות עבודת הארץ ועבודת האילנות, איך הקלו בהשקיה? שני תירוצים יש בקושיה הזו, מחלוקת הבעיה ורוב. הבעיה אומר משום ששביעית בזמן הזה לרבנן, ולכן הקלו חכמים משום פסדה. באיסור דרבנן יש בכוחם להקל משום חשש הפסד. רוב אומר לא משום ששביעית בזמן הזה לרבנן. גם בזמן שבית המקדש היה קיים, אין איסור ההשקיה מן התורה. כמעט תורה אין איסור, אלא שתי אבות ושני תורדות. צדך לא תזהר, תמך לא תזמור, הזריעה והזמירה נעשו, הקצירה והבצירה. אבל שאר אבות ותורדות אינם עושים אלא מרבון, ומכיוון שביסור דרבנן עסקינן, הקלו משום פסדה. הרי לנו כלל אחד, ביסור דרבנן הקלו משום פסדה. וכל עבודות הנדרשות למנוע הפסד, הותירו חכמים לעשותם. האם זה מדויק? כל העבודות? כאן מדובר רק בהשקיה? והסוגיה הזו בא לי יושב את מה שהתירו במשנה להשקות את הסודות שדרך להשקותם. האם היתר הזה גורף כולל כל מלאכות דרבנן מתוארים משום פסדה או שם רק השקיה? יש מהשואים שממשמו מדבריהם רק השקיה בלבד. דוד פה אומר, הקלו בהשקיה משום שאין בה תורח רב. אין בה תורח רב. בזמננו ודאי, כל מה שצריך זה רק לכוון את המחשב. בהשקיה, במטרות. אבל רק לפני שנה דור, היינו רגילים להשקות עם צינור השקיה. והיו מצויים כל כך הרבה ממטרות, רק במקומות ציבוריים. כאשר אנחנו חוזרים 1,200 שנה, מנסתה משקיעה, הייתה מלאכה קשה עוד יותר. אבל גם בזמניהם, היו עושים תעלות וערוגות, והשקיעה הייתה יחסית מעבודות החקלאות הקלות. אומר ריטפה, הקלו בהשקיעה משום שהם בתוכה. נימוק יוסף כותב נימוק קצת שונה, והוא אומר, מלאכה תדירה, מלאכה שגרתית, ולכן הקלו בה, מה שאין כאן עבודות חקלאות אחרות, שעושים רק אחת לשנה, או מזמן לזמן, ולא תדיר, לא באופן שוטף, כן. מכיוון שמדובר ביסוד על הבדן, הקלו במלאכה שאין בה תרחה, ולכן היא לא נתפסת כעבודה שנעשה בשביעית, כך צריך לומר. אבל השאלה שלך מצוינת, היא מחזירה אותנו בשיעור הקודם. מלא במועד זה קשור לתרחה, אבל מה זה קשור לשביעית? צריך לומר את העשרית פה, השקיעה לא נתפסת כעבודה או כמלאכה, משום שעושים אותה בקל, וזה הבסיס גם לסגנון של הנימוק יוסף. מה בכך שזה תדיר? מכיוון שזה תדיר, זה לא נתפס כמלאכה, ולכן כאשר החכמים באו לאסור עבודות דרבנן שאינן עושות מן התורה, הם עשו את הדברים שבעיני בני אדם נתפסים כעבודה, כעבודה חקלאית. השקיה לא נתפסת כעבודה חקלאית. אבל יש מן הראשונים שמשמע מדבריהם שכל העבודות שאינן אסורות אלה מדרבנן הקלו בהם משום פסדה, וכך נוקף החזוני של אופן המייס. בהמשך הסוגיה, כאשר חז"ל מדברים על זיהום ועל קשקוש ועל עבודות חקלאיות אחרות, הגמרא מחלקת בדף ג' עמוד א' בין עברויה אילנה לעוקבה אילנה. בתרגום עברי
הוא להשביח, לשפר, להצמיח, נאסרו. אלה שנועדו רק לשמוע לקיים, למנוע נזק, אלה מותרים. כשבאו חכמים להוסיף על מה שעשו מדאורייתא, שהרי מן התורה יש איסור רק על הזריעה ועל הזמירה, חילקו חכמים. בין המלאכות החקלאיות שנועדו לשפר, להצמיח, להגדיל את היבול, להשביח, אלה נאסרו. מה שנועד לשמור על הקיים ולמנוע נזק, אלה המלאכות האסורות. כך מבוא שלוש פעמים בש"ס, בסוגיה של הלוגים רמד א', בסוג הדף מ"ד ובעבוד אזור דף נ' עמוד בייס. והמקור הראשון לעצם החילוק הזה מופיע כבר במשנה במסכת שביעית, פרק ד' משנה ו', שם למדנו אילן שנפשח, עץ שנזדק, קושרים אותו בשביעית, לא שיעלה, אלא שלא יוסיף. מותר לקשור שהסדק לא יתרחב ויהפוך לשבר, והעץ יישבר לשניים, או שענף ייפול ממנו, ולכן קושרים, כאשר הכוונה איננה להבריא את העץ, אלא למנוע הידרדרות נוספת. למנוע מן הענף להישבר כלי. הרעיון שמותר לקשור כאשר הכוונה רק למנוע נזק נוסף, אבל לא כאשר הכוונה לשפר ולהשביח. האם שתי הסוגיות הן שני פנים של אותו המטבע, או שבע שני הגדרות שונות ביסודם? כאשר מותר אסור לעבריה, אבל מותר לעוקמה, מותר לשמור על הקיים. האם זה משום פסידה, כדי למנוע הפסד? בג' עמד א' הוא המשך טבעי למה שלמדנו בתלמוד ב', כשם שהקלו להשקות את הסודות משום פסידה, שהעצים לא יתייבשו, כך בכל שאר המלאכות התירו לשמור על הקיים. כך משמע לכל מדברי רש"י בסוגיה שלנו. הרי רש"י, כאשר רש"י כותב שהקלו לסתום את הנקבים, שורי דאיזבי משום פסידה. הרי רש"י כותב את הדברים כאשר הגמרא מחלקת בין אבריה לעוקמי. רש"י כותב למה התירו לעוקמה לשמור על הקיים, משום שיש בו פסידה, וזו ההגדרה של תחילת הסוגיה. מאוד נהניתי מהגמרא הזו של אמיר קדוש, מי זה? שנתן את הגמרא שלו, ואני רואה שההדגשות הן על כל הנקודות החשובות. רש"י כתב יד כאן מודגש בגמרא של אמיר, רש"י כתב יד, והיום זכינו המסכת מי קוטן לרש"י כתב יד, כי מה שנתפס במקום רש"י זה אחד הראשונים, אבל זה לא רש"י. רש"י כתב יד כתוב סתומי שרי, על אותו רש"י שברש"י הישן, שאיננו רש"י בעצם, הניסוח משום פסידה, אבל ברש"י האמיתי הניסוח עברו אסור, דקומהנה לאילן והווי אבוידו, אויקמי איננו אבוידו. מה הניסוח הזה ברש"י שמופיע גם בעבוד אזור הדף נון, ורש"י הולך לשיטתו בשתי המקומות? רש"י מסביר, העבודות שלא נועדו אלא למנוע נזק לא מוגדרות כעבוד אזור אז בעבודת אילנות, לא שהקלו משום פסידה, אלא בהגדרות מה מוגדר כעבודה בשביעית, מה לא מוגדר כעבודה חקלאית. לא שהתירו משום פסידה, אלא שאלה כלל לא נאסרו, משום עצם המושג של העבודה האסורה זה רק מה שנועד להשביח, לשפר ולהצמיח. מה שנועד להרחיק את הנזק ולשמור על הקיים כלל לא מוגדר כעבודה אסורה. ויש נפקא מינה בין שני דרכי ההבנה.
האם יש מקום להכיר אותם במלאכות דיורייתא כאשר הם נעשות לעוקמי ולא להשביח? אם ההיתר הוא משום פסיידה, אי אפשר להכיר משום פסיידה אלא בגלל הבנן ולא במלאכה דיורייתא. האם מותר לזמר לעסוק בזימור כאשר הכוונה לשמור על הקיים? אם נאמר שעוקמי כלל מוגדר כעבודה, זה לא עבודה חקלית, זה לא בכלל האיסור, יש מקום להכיר גם בדיורייתא. אם הייתם משום סיידה, אין מקום להכיר לזה ברבנן, כן? גיזום, זמירה. זמירה אסורה מדיורייתא. סדחה לא תיזור, תזרע, וכרמך לא תזמור. הזימור אסור מן התואר. זימור לא עוקמי. איך קוראים לך? אוהד. אתה שואל מצוין היום. יש לך יום טוב? אוהד שואל אם יש מציאות כזאת, זימור לעוקמי. אני באמת לא יודע. אבל היום בבוקר ישבתי עם גנן ושאלתי כאן שאלות מעניינות שלא הייתי כל כך ער להם, למרות שחיברתי ספר על שביעית ואני מקווה שבקרוב מיד אחרי החג הספר אמור לצאת במהדורה חדשה ומורחבת. אז כאשר אנחנו מכסחים דשא, הוא האיר את עיניי, הכוונה גם לשם יופי, גם למנוע התייבשות של שורשי העצב, כי כאשר האלה שגדל כנראה השמש לא מגיעים לתוך מעווה הדשא, לשורשים, לשורשי העשב, הוא מתייבש מלמטה, וברבות הימים הוא יתייבש ויכול להיות נזק בלתי הפיך לדשא, ולכן חייבים לקסח אותו, לא רק לשמור על יפיו, אלא גם לשמור על תקינותו ואיכותו. אבל כאשר אנחנו מקסחים את הדשא, זה גם קורם שהקרחות שבדשא מתמלאות, כי כאשר זה לא גדל לגובה, זה מצמיח יותר מלמטה מן השורשים, ולכן יש תחליף כפולה ומכופלת לכיסוח הדשא, לא רק לשמור עליו מפני התייבשות, ששורשי העצב לא יתייבשו, זה גם תורם להצמחת יתר בקרחות שיש בדרך כלל בדשא. אז האם מותר לקסח דשא? האם זה לעוקמי או לעברוי? כי יוצא בדבר כאשר יש שיחי נוי. ואנחנו מזמרים, כן? זומרים? מה? זומרים? ואנחנו זומרים את השיחים כדי לשמור על צורתם. מרובה או עגול או שער או... זה גם גורם לעבות ולמלא אותם, כי כאשר תחותך והעץ לא גדל החוצה, אז הנהגיה שלו כנראה הולכת פנימה, ואם הוא דליל הוא מתמלא. אז האם מותר לזמר שיחים כאשר הכוונה הבסיסית רק לשמור על יפיו, על צורתם? אם לא נעשה זאת שנה תמימה, הענפים יתעבו ואחר כך יהיה בלתי אפשרי לשמור על יופיים. אבל זה גם קורם להצמחת יתר ולמילוי אם הוא דליל מדי פה ושם. אף על פי כן נטיית לבי שמותר, משום שהכוונה העיקרית היא לעוקמי לשמור על הקיים, לשמור על יופיו של הדשא, ואין הכוונה העיקרית להצמיח. אבל הבאתי את זה גם כדוגמה לשאלתו של אוהד. אני שואל אם מותר במלאכת דאורייתא לעוקמי. השאלה באמת היא יותר תיאורטית מאשר מעשית, משום שמלאכת דאורייתא זה רק הזריעה והזמירה. זריעה ודאי שלא שייך לשמור על הקיים, זריעה מעצם טבעו. אוהד לתת פרי, לתת גידול, אבל אולי בזימור ישנם מצבים שבמקרה הכוונה זה לשמור על הקיים ולא להצמיע.
דעת החזון יש מבוסס על הראשונים שיסו דיוריית יש רק בזמירה של גפן בלבד ולא בשאר האילנות. מכל מקום, שני דרכי הבנה יש במושגים של אבויה או לאוקמי, האם אלה הם הגדרות בשורש הדין או שמה? זה חוזר לתחילת הסוגיה, הקלו משום פסיידה. מדיבי הרמב"ם משמע שיש כאן שתי הלכות שונות ביסודן, משום שבפרק הראשון מלכת שמיטה ויובל. מתחילת הפרק עד הלוך הזין, הרמב"ם נכנס לפרטי פרטים. איזה קשקוש מותר, בשפה מדברת קשקוש של משהו אחר מאשר בסוגיה כאן. אני מגיש קצת משונה כאשר אני אומר מותר לקשקש. לא רצוי, אולי מותר. איזה זהמומי מותר, ושאר העבודות הפרטניות שמבוארות בסוגיה. איזה מלאכות נעשים או נעשות לעבורי, להשביח, ואיזה נעשות לשמור על הקיים. ורק מלאך אחד וטט. בחלק השני של הפרק הוא מדבר על השקיה. וכאשר הוא כותב שהתירו להשקות, ואיזה שדות התירו להשקות? כותב הרמב"ם. ומפני מה התירו כל אלו? שאם לא ישקה, תיעשה הארץ מלאכה וימות כל עץ שבה. והואיל ואיסור הדברים האלה וכיוצא צדנו דבריהם לא גזרו על אלה שאין אסור מהתורה אלא אותם שתי אבות ושתי תורדות שלהם כמו שביארנו. ויש לשאול, כאשר הרמב״ם כותב מפני מה התירו כל אלו, מה הכוונה כל אלו? כל מה שכתב מההלכה א' עד הלכה ת', הלכה י' או שם רק ח' ות'. כל אלו זה השקיה בלבד, הלכה ח' ות', או שמה גם ההלכות שהוא כתב מאלף עד זי. הרמב"ם הוא כותב למה יתירו? שהם לא יתירו, הארץ תיעשה מלאכה וימות כל עוד שבה. זה יותר משום פסיידה. בדרך שאנחנו הבנו לפי דברי רש"י, היתר של אוק מאילנה, זה לא משום פסיידה, אלא משום אופי העבודות, אופי המלאכות. מלשון הרמב״ם יש דיוקים סותרים לכאן ולכאן. מצד אחד כותב הרמב״ם מפני מה יתירו כל אלו שאם לא ישקה, תיעשה הארץ מלאכה וימות כל עץ שבה. הרי שהוא מדבר על השקיה בלבד, שאם לא ישקה. אבל בהמשך הוא כותב, והואיל ואיסור הדברים האלה וכיוצא בהם מדבריהם, אז מה הכוונה הדברים האלה וכיוצא בהם, אם מדובר רק בהשקיה? אין אסור מנטרל ושתי אבות ושתי תולדות. כל הדברים האלה וכיוצא בהם אסורים מדרבנן. אם מדובר רק על השקיה, מה זה הדברים האלה וכיוצא בהם? עדיין אפשר לומר, הלכה ח'ט, הרמב"ם מדבר לא רק על השקיעה באופן ישיר, אלא גם על חפירת התעלות ועשיית ערוגה מסביב לעץ כדי שהמים יצטברו. המלאכות המלוות להשקיעה תקינה, ואולי לאלה כוונתו כשהוא אומר הועיל והדברים האלה וכיוצא בהם אינם אסורים אלה מדרבנן. אני יותר נוטה לפריש את דברי הרמב״ם שאכן הלכה יהיה בא להסביר רק ח' ות', השקיה. מה שכתוב לפני כן זה מבוסס על ההבחנה בין אבויה אילנה ואוקמי אילנה, וזה לא משום פסיידה אלא משום עצם הגדרות העבודות האסורות. כן, אני ער לזה, אבל נראה לי יותר מפשטות הלשון שכאשר הרמב"ם מתאר את המצב שאם לא ישקה תיעשה הארץ מלאכה וימות כל עץ שבה, זה יותר מתאים לפסיידה. זה הסיבה שחכמים הקלו
מחשש הפסד. ההבחנה בין אבויה ועוקמה היו צריכים לנסח אחרת, לא מחשש שימותו העצים, אלא משום, משום שמלאכות האלה לא מוגדרות כמלאכות האסורות. מה שמך? אליה. כן. אתה אומר דברי טעם, אבל אני חוזר ואומר, אני חושב שהניסוח של הרמב״ם, למה התירו? משום שהם לא ישקו, הארץ תיעשה מלאכה והאילנות ימותו. הלשון הזה מוכיח בעריר שחכמים רצו למנוע הפסד של הבריות. אם אנחנו רואים את אבויה ועוקמה כהגדרות יסודיות, מה מוגדר כעבודה חקלאית? זה לא מחשש שהעצים ימותו. אני חושב שאני ובוודאי הרמב״ם היו מנסחים את ההלכה הזו בדרך שונה, והיינו מסבירים שהעבודות שלא נועדו אלא לשמור על הקיים אינם מוגדרות כעבודת הארץ והאילנות. ולכן נראה לי יותר מתוך הניסוח שאכן הלכה היו מתייחסת רק להיתר של פסיידה. היתר זה נאמר רק על השקיה, וכפשטוס לשון הרמב״ם שאם לא ישקה תיעשה הארץ מלאכה. ומה שכתוב הרמב״ם בהמשך, הועיל לדברים האלה וכיוצא בהם, אינם נושאים אלה מדרבנן, הכוונה להשקיה ולעבודות הנלוות, המסעיות, התומכות בהשקיה, המפורשות בהלכה ח' והלכה ט'. כן. כן. דהיינו? מישהו אל השפת אמת? אני הבנתי שכאשר הגמרא מחלקת בין אבויה ועוקמה, אולי זה נראה כדחק, אבל כך מתפרש גם כוונת הברייתא שעבודות שאינן בשדה ובכרם. אבל אני לא ער לדברי השפת אמת. מה הוא אומר? ומה הכוונה מלאכות שאינם בשדה ובכרם? מלאכות שאינם גם בשדה וגם בכרם? מה? אחת השאלות הגדולות בסוגיה של פסיידה, בשאלה הזו הייתה מחלוקת גדולה בין הרב קוק בשבת הארץ והחזון איש. האם הכלו בפסיידה רק כאשר יחשש הפסד לעצים, או גם כאשר כל החשש איננו אלא להפסד הפירות? כי לשון הרמב״ם שאם לא ישקה תיעשה הארץ מלאכה וימות כל עץ שבה, ולדעת שבת הארץ, משמע מדברי הרמב״ם שאין מקום לעקר אלא מחשש שימותו העצים, אבל לא משום הפסד הפרי. כאשר החזון איש נוטה להידחק בלושן הרמב״ם ולומר שהתירו גם כאשר כל החשש איננו אלא להפסד הפרי ולאו דווקא הפסד העצים. אחד הראיות המשכנעות של החזון איש, הרמב״ם כותב את הלשון הזה בפרק ז' מלחסיון תבלוך הבאיז לגבי מועד מדוע התירו להשקות
שדה במועד בכל המועד, שאם לא ישקט יעשה ארץ מלאכה וימות כל עץ שבה, ולגמרי בלתי סביר שהם לא ישקו במשך שבעה ימים העצים ימות, אולי הפרי יתייבש, לא יתפתח כראוי. יש שלב קריטי בהתפתחות הפרי, שאם הוא לא יקבל מספיק מים בשלב הזה, הוא לא יצא משובח, הפירות יהיו יבשים, הם לא יהיו משובחים. אבל לא סביר שבידי השקיה בימי המועד העצים ימותו, ולכן כותב החזוני שאין כוונת הרמב״ם דווקא ימות כל עץ שבה, אלא שהפירות יתקלקלו. אבל גם החזוני שומע, צריך שיתקלקלו כל הפירות שבשדה, כך הוא כותב בחידושיו, בסדר שביעס שהחזוניש עבר עליו ופורסם בשעתו, וזה גם נתפס בחזוני, שם כותב קצת יותר להקל, די בכך שרוב הפירות יתייבשו, אבל לא הפסד של מה בכך, צריך שיהיה הפסד ניכר כדי להקל ולהתיר את ההשקיה. האם מותר להשקות גינות נוי שאין בהם פרי כלל? האם גם זה נתפס כפסדה, כאשר לא מדובר בהפסד כלכלי בפירות שעומדים לאכילה? גם בשאלה הזו הקלו האחרונים בהתבסס על תשובות המביט. המביט חי לפני 500 שנה. הוא היה בר הפלוקטה הגדול של הבית יוסף בהלכות שביעית, אביו של מהרית, ובתשובה סמבית, חלק בסמסמך דלת, הוא אומר שגם בעצי בסמים או בעצי נוי הקלו, ולאו דווקא בפרט העומדים למאכל. ובהתבסס על דבריו, אנחנו מקלים להשקות גם דשא, שיחי נוי, פרחים, אף הפי שאין בהם פרי העומד לאכילה, אף על פי שעיקר הסוגיה הוא המשנה הראשונה במסכת שלנו, כאשר מדבר בבית השלחים, ודאי הכוונה לשדות שנותנים פרי, שבהם יש עצי פרי שעומדים למאכל. אבל בתשובה זה מוות מבואר, גם כאשר הפרי לא עומד למאכל אלא לריח, הקלו, והם הקלו ובסמים מן הסתם הועדים בגידולים שאינם עומדים אלא למראה עין, כמו דשאים ופרחים ושאר גידולים בחצותינו שאינם עומדים למסחר או לאכילה. כן, יש מקום לטעון שבסמים הם כמו פרי שעומד למאכל. יש בו שימוש מעשי ולא רק מראה עין. שאלה טובה. אף הפי שאני חושב שמדברי המאבית משמע, שאף הפי שלא מדבר בבסמים שעומדים למסחר, או יש להם ערך מסחרי, אבל גם בזה אין הכרח. זו שאלה שמטרידה גם אותי. אבל החזוניש מקל גם כאשר מדובר בצמחי נוי, כנראה מן הסברה, כך הוא הוציא מדברי המבית. באופן כללי, המחלוקת הגדולה לגבי שביעית בארץ ישראל, בין אלה שדגלו בהיתר המכירה ואלה שהתנגדו לה, אני חושב שהביאו למחלוקות משנה, ואלה שהחמירו לגבי היתר המכירה נטו מאוד להקל לגבי שאלות אחרות, כי בהיעדר היתר שמבוסס על מכירה לנוכרי היה צורך להציע פתרונות חילופיים שדרשו כולה יתרה באופן השימור והטיפול בשדות שהיו ברשות ישראל,
יכול להיות שהתופעה שחזון איש מקל הרבה בענייני העבודות המותרות בשביל יסיתו לדע של ההתנגדות שלו להיתר המחירה. זה דבר שהרבה חשבתי עליו מתוך התבוננות בפסקי ההלכה בהלכות שביעית. מקום מקום היום עסקנו באחד הסוגיות המרכזיות בעבודות המותרות והאסורות בשביעית. ומכיוון שאמרתי שהיום אנחנו נפרדים לשנת תשע"ד, אני רוצה לשתף אתכם בקצת הרהורי לב בקשר לימים הבאים עלינו לטובה. אנחנו עומדים בערב ראש השנה, בעוד שלושה ימים אנחנו תוקעים בשופר בראש השנה. מצוות שופר מורכבת מהתקיעה והתרועה, שני קולות שונים. מה הן משקפות? מה הן משמיעות? מה בין התקיעה להתרועה? דבר זה למדנו לא ממצוות השופר אלא דווקא ממצוות החצוצות בפרשת בהעלותך. וביום שמחתכם ובמועדיכם מברך קודשיכם ותקעתם בחצוצות. בימי השמחה אנחנו תוקעים, והיה כי תבוא מלחמה לארצכם ועריותם. התקיעה משקפת שמחה, ביטחון, עוצמה, הכל הוא כל צלול וברור. התרועה מבטאת שברון לב ודאגה. ולכן בימי השמחה תוקעים בחצוצות, ובימי מלחמה ודאגה וצרה וצוקה מריעים. כך משמע גם לגבי שופר של ראש השנה. חזר מסופקים בתרועה, האם זה שברים או תרועה? גניחות או יללות? אנשים שמחים לא גונחים ולא מייללים. התרועה מבטאת שברון לב, אימה, התקיעה משקפת שמחה. כי בראש השנה אלה שני רגשות המשמשים בערבוביה בתוך ליבו של יהודי. מצד אחד למדנו מספר נחמיה פרק ח' פסוק י', כך נצטווינו, אכלו משמנים, שתו ממתקים, שולחו מנות לעין אחון לו, כי קודש יהיה לאדוננו, אל תרצה בו, חדוות השם היא מעוזכם. נצטווינו לשמח לאכול ולשתות. מצד שני, אלו ימי דין, יש מן הראשונים שסבורים שמותר ואף מצווה להתענות בראש השנה. וגם השולחן ערוך שפוסק בראש סימן תו קופצת אגזיין, אוכלים ושותים ושמחים בראש השנה ואין מתנים בו, מסייג את השמחה. אבל לא יוכלו לשובעה כדי שלא יקלו ראש ותהיה יראת השם על פניהם. בראש השנה לב יהודי צריך להיות לב שבור שמח. לב שבור שמח. נשמע משונה, אבל כך יהודי צריך להרגיש בראש השנה. שברון לב ודאגה ואימת יום הדין נחה ושמחה בסיסית מעידה. אנחנו שמחים כי אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו שמחים כי אנחנו עבדיו. אף על פי שזה עולה לנו ביוקר, העבדות הזו עולה לנו ביוקר. אומות העולם יש להם חיים קלים, שבע מצווה בני נויח, תהיה מנש, זה הכל, אל תרצח, אל תגנוב, אל תנאף, אתה בסדר גמור. חיים שלנו חיים קשים מנסות, תרייג מצוות, מחשבה, דיבור ומעשה, בין אדם מקום לבין אדם לחבלו. יהודי איננו בן חורין רגע אחד, בלילה, בשינה קובעים לנו איך צריך לישון ומה מותר לחלום ומה אסור לחלום. חיים קשים יש לנו ואנחנו שמחים עם החיים. אנחנו שמחים שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל אומות העולם ואנו זכינו להתקרב, להיות בניו, להיות עבדיו. אז אנחנו שמחים בראש השנה כי הוא המלך ואנחנו עבדיו, אנחנו בניו, אם כבנים אם כעבדים. אבל אימת יום הדין שורה עליהם.
השקיעה והתרועה משמשים בערבוביה. מה עיקר המצווה? לידי יום עלי, אי אפשר לתלם מן העובדה. בתור כתוב, יום תרועה יהיה לכם, התקיעה לא מוזכרת. זה לא יום תקיעה, זה יום תרועה. אלה שחזל עמדו אותנו שהתרועה צריכה להיות מלווה בתקיעה לפניה ותקיעה לאחריה, אבל התקיעות מלוות את התרועה. ההרגשה המרכזית היא התרועה מלווה בשתי תקיעות. חלילה לא להתייאש, צור להתייאש. בקהילה שלי יש מלמד אחד, מלמד דרדיקי, אז הוא סיפר לי לפני כמה שבועות סיפור נחמד. הוא לומד עם הכיתה שלו, הסוגיה בבא ומציע, יהיו שלא מדעס, ילד אחד, ברסלבר, אומר, מה זה? הרב אמר שאין יוש. שאלה גדולה. הרב אמר, נחמן אמר שאין יוש בעולם, מה אנחנו עומדים על יוש שלא מדעס? איך מתמודדים עם שאלה כזו? אמרתי לו, היה צריך לומר לו, שלכן אומרים חזל, שיוש שלא מדעס, לא... אסור להתייאש, ולכן התקיעות מלוות את התרועה. אסור להתעצב. אין עשיו עם הדין, כן, אבל לא עצבות, לא ייאוש. התקיעה והתרועה משמשים ביחד, אבל יום תרועה היא, והתקיעות מלוות את התרועה. יש למישהו סליחות כאן? אז היום בבוקר, כשאמרתי סליחות, חשבתי על הרגשה מעניינת, לא, אני אשכנזי רבותיי, אל תתנו לי סליחות ספרדי. יש כאן סליחות אשכנזיות. אז אינני יודע מה הנוסח שאומרים אחינו הספרדים, אבל כל בוקר אנחנו אומרים נשענה, נשענה לאברהם אבינו, הוא יעננו, ליצחק, ליעקב, ליוסף, לצדיקים הגדולים. מי שענה לכל הצדיקים והחסידים והתמימים והישרים הוא ינינו. ואנחנו חושבים לעצמנו, האם אנחנו שם? חסידים, צדיקים, ישרים, תמימים, האם אנחנו ברשימה הזו? וכי צדיקים וחסידים אנחנו, או ישרים ותמימים? אז איך אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא לענות לנו? ולכן אנו אומרים אחר כך בארמית, רחמנא דעני לעניי, רחמנא דעני לטבירי ליבה עני. הוא גם עונה לשבורי לב, גם הם אינם צדיקים, ולא חסידים, ולא ישרים, ולא תמימים, אבל הם שבורי לב. קרוב השם לנשברי לב ודקי רוח יושיע. אז אחרי הרשימה הנכבדת של אברהם, יצחק, יעקב, לשמואל במצפה ולכל הגדולים והצדיקים, החסידים והצדיקים והתמימים והישרים, אנחנו מוסיפים רחמנא דענא לטבירי ליבה, רחמנא דענא למקיחי רוחה, נמיכות רוח, כפיפות קומה, שבן הלב, הם הסגולה, הם הסגולה לרחמי שמיים. ועל אלה אנו בטוחים ונשמחים כאשר אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא לרחם ולתת גם לנו שנה טובה ומתוקה. אז יהיה רצון שהקדוש ברוך יקבל ברחמים וברצון את התקיעות שלנו, את המלכיות ואת הזכרונות ואת השופרות ואת התפילות ואת הדמעות. שנזכה ביחד עם כל בית ישראל לכתיבה לחתימה טובה בספרן של צדיקים גמורים, שתהיה השנה הבאה לנו לטובה, שלה של שלווה ונחת ובריאות טובה לכולם ושפע בעולם,
ושתהיה שנת גאולה וישוע. ונשמע בקרוב לא רק קול שופר של משיח צדקנו, אלא גם קול שופר של משיח צדקנו. כנסוני זהרים תראו, וכתקוע שופר תשמעו, שנזכה לביאת משיח צדקנו ולבניין בית המקדש במהרה בימינו. אמן.